בונה את ההתקפה הזו עכשיו שמתחיל בצד ימין זריאן. עדיין זריאן מעלה כדור טוב ושאר 1-0 למם סמך אשדוד. זה קורה בדקה ה-74 וזה מוריד את בני יהודה אל הדשא ואולי גם בליגה. זהו בנצי מושל שעולה לכדור הזה חופשי לגמרי אחרי עבודה יפה מאוד של זריאן בצד ימין, מעביר את הכדור, אף אחד לא לוקח את מושל, ולהבדיל מגיל יצחק הוא שם את זה בנחת מאחורי הקו. 1-0 למם סמך אשדוד. כנגד התנועה במשחק, כנגד השליטה של בני יהודה במשחק. אבל תראה איזה עבודה, אמרת ניב זריאן, פשוט תענוג לראות את הילד הזה, איזה שליטה בכדור, איזה טכניקה,